משהו על התחושה של ראש השנה, לומדים ממה שכתב הבן איש חי, שלא אוכלים דגים בראש השנה. למה לא? אמר דגים מלשון דאגה. אמרו לו, רגע, דאגה זה עם א'. יש פעם אחת בתנ"ך, בספר נחמיה כתוב, שבצורים ישבו בה, מביאים דג בכל מחר. מה הכוונה דגים? כתוב עם א'. בגלל שפעם אחת בתנ"ך כתוב ככה, אנחנו לא, עד כדי כך. הכוונה היא שאדם צריך ללמוד להבין שבראש השנה הוא צריך להיות בלי אפילו שביב הכי קטן של דאגה. כלום. רק אהבת עולם. רק שמחת עולם על ראשם. רק ביטחון מלא שהקדוש ברוך הוא טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. זה הכוונה. הרמז המעשי הוא למקום הנפשי שלנו, שאנחנו צריכים להיות מלאים אור השם באור פני מלך חיים. יהי רצון שיהיה לכם רק אור, ותסירו מלבכם כל דאגה.